זהו אחי, זה נגמר. פשוט לא מאמין, סוף סוף. כמה זמן עבדנו על הדבר הזה? אלוהים ישמור. אני מרגיש כמו בן אדם חדש, אני אומר לך. סוף סוף זה מאחורי. אחי, בא לך להירשם למרוץ למיליון? המרוץ למה? המרוץ למיליון, נו, התחרות הזאת שרצים וזה, יש תחרות בכל העולם. אחי, מה לי ולתוכנות טלוויזיה? נו, מה זה משנה? מה אכפת לך? זה נראה לי, מה זה מגניב? פשוט בדיוק הם שלחו לי פה מייל, וצריך למלא כמה פרטים אישיים, זה ככה זה 2 דקות. 2 דקות? 2 דקות. אחי, מה לי ולתוכניות טלוויזיה? נו, מה אכפת לך? כמה מסובך זה יכול להיות? כמה מסובך זה יכול להיות? כמה מסובך זה יכול להיות? כמה מסובך... היי, מה קורה? אחלה. שומעת? קיצור, אני פה צריך כמה פרטים קטנים להירשמות למרוץ. בואי תעני לי רגע. אוקיי, אז ככה. הלו, אמא, מה קורה? אני צריך שתעזרי לי, יש איזה כמה דברים שאני צריך לברר. את הענקת אותי או השתמשת בתחליף חלב? אני צריך שנה ושעה מדויקת שבה נולדתי. מה היה השם האמצעי של סבא? איך קראו לאחות שילדה אותי? מתי הפעם הראשונה ששברתי את הסנטר? מה היה צבע הקיר בחדר לידה? מאיזה דגם היה העפיפון שגיא תקע לי על העץ? איך קראו לגננת שלי? כמה זה 17 בחזקת 3? בגן חובה. מתי הפעם הראשונה שהסתפרתי? מי הייתה המורה שלי ביסודי? אוקיי, וכמה כוסות מים צריך לשים על אורז? נהדר. טוב, תודה, אמא. ביי. אחי, אני סיימתי. אתה סיימת? כן, סיימת. הכל? כן. נגמר. סיימנו את ההרשמה למרוץ למיליון.